שבעצם אנחנו עוברים פה לשלב האחרון שלנו בסינתזה, לא כולל ריפורטים ואקספורטים, אבל אנחנו מדברים על אופטימיזציה. אז השאלה היא איך אנחנו יכולים בעצם לעשות אופטימיזציה לטיימינג שאנחנו עשינו את המיפוי שלנו, וזה לא מספיק טוב ולא עומדים בקונסטרינטס. אוקיי? אז יש הרבה מה שנקרא transforms, כל מיני דברים שהסינתסייזר בא ומיישם על הלוגיקה, לנסות להפוך אותו להיות יותר יעיל. הוא יכול לשנות את הגודל של סלס, הוא יכול לשים בפרים או קלונים, הוא יכול להקטין, הוא יכול לקחת סלים גדולים ולעשות מהם הרבה סלים, הוא יכול לשנות את הנקודת חיבור, הוא יכול לעשות, להזיז סיגנלים, עוד כל מיני דברים כאלה, להחזיר אריה וכו'. אני אדבר עכשיו ואתן לכם דוגמאות של רוב הדברים האלה. Okay. אז כדוגמה ממש פשוטה של אופטימיזציה, רק שתבינו על מה אנחנו מדברים, יש לי איזשהו מעגל כזה פה, הסינתסייזר רואה את הדבר הזה, פתאום הוא שם לב, יש פה שני אינברטרים בטור, אין סיבה, לא צריך אותם, הם סתם בזבזו זמן, נשארו לאיזושהי סיבה, מישהו אולי כתב אותם בטעות, לא ברור למה יש אותם, מעיף אותם, והורדנו שני אינברטרים מהדילי שלנו. אז זה סוג של אופטימיזציה, איזה סוג של טרנספורם שקורה. טוב, אז בואו נעבור על כמה מהסוגים של הטרנספורמים. ממש דוגמאות פשוטות, אולי טריוויאליות, אבל חשוב לדעת שזה דברים שהסינתסייזר עושה. אז בשקף הזה אנחנו נדבר על שלושה בסיסיים שנקראים ריסייזינג, קלונינג ובאפרינג. אז הראשון זה ריסייזינג, יש לנו פה איזושהי סכמה בסיסית שמראה לנו שיש שלושה סוגים של שערים והיכולת שלהם לדחוף בעצם עומס, אז זה הגודל של העומס, אוקיי? ופה זה הדיליי, ואתם רואים שלכל אחד יש שיפוע שונה, אוקיי? ולכן קיבלנו איזושהי פונקציה, יש לנו איזשהו NAND gate שהוא דוחף איזה שהם fan out שיש לכל אחד מהם איזשהו load, אז הוא מסתכל על זה, הload שלו הוא סך הכל 0.7, אז הוא בא לגרף הזה והוא צריך להחליט אם הוא לוקח את הירוק, צהוב או אדום, אבל הוא יכול לשחק עם זה ולראות אם הוא לוקח את השער האדום, אז הדילי הוא 0.035, אם הוא לוקח את הירוק זה 0.026, אז כנראה שכדאי לו לעשות resizing של השער לשער הירוק. יש מסוג C או עם drive strength C. אז זה נקרא resizing, וזה באמת טרנספורם טריוויאלי, אבל מאוד חשוב שתבינו, זה הדבר הראשון שהסינתסייזר עושה, מסתכל אם הוא צריך להגדיל או להקטין כל מיני שערים בדרך ולעשות logical effort כזה או אחר. אוקיי, מה עוד הוא יכול לעשות? יש לי fan-out גדול שיוצר לי עומס גדול על השער, אז אני יכול לעשות cloning, פשוט לעשות עותק זהה של אותו שער וככה לחלק את העומס. שימו לב, אז לקחתי את השער שלי ובמקום רק NAND gate אחד שמתי שני NAND gateים וכל אחד מהם דוחף קצת. מתי מאוד מקובל לעשות את זה? בעיקר אם נגיד D ו-E הם באזור אחד של הלוגיקה, הם שייכים לאיזשהו מודול אחד, ו-FG ו-H למודול אחר, הם יהיו ממוקמים במקומות שונים, אז הם מאוד מקובל לעשות קלוניק הזה, לדחוף סיגנלים לאזורים אחרים בצ'יפ. אוקיי, והדבר אולי טריוויאלי, אבל גם כן חשוב, בעיקר אם אני צריך להעביר סיגנל למרחקים רבים, אני שם באפר. אז יש לי את אותו שער פה, הננד הזה שהוא צריך לדחוף את כל העומס הזה, אז יכול להיות ששני החבר'ה האלה הם קרובים או whatever או בתוך אותו בלוק, ועכשיו אני רוצה להגיע לשלושת החבר'ה האלה, אני יכול לשים שם באפר, ריפיטר כזה בדרך שיעזור לדחוף את הסיגנל יותר טוב. אוקיי, דברים קצת פחות טריוויאליים אולי, אבל סינתסייזרים מנסים לעשות טרנספורמים כאלה, זה לעשות רידיזיין של הפאנין פאנאוט טרי. אוקיי, אז יש לי פה איזשהו פאנין טרי, וכתוב פה מה ה-arrival times של כל סיגנל, ואני רואה שסיגנל D מגיע בזמן 0, C ו-1, B ו-3, A ו-4, ויש לי דילי של 1 לכל אחד מהדברים האלה, בסך הכל, כשאני מסתכל על כל השרשרת הלוגית הזאת, ה-arrival time שלי הוא 6. למה? כי ה-A מגיע הכי מאוחר, מתווסף לו עוד 1 ועוד 1, סך הכל לקח לי 6 להגיע לסוף.
אני יכול, או הסינתסייזר יכול לשנות את המבנה הזה בלי לשנות את הלוגיקה שלו, וכפי שאתם רואים פה הוא עשה משהו שהוא כאילו נראה לא טוב בהתחלה, אבל הוא מכניס את C ו-D שהם הגיעו מאוד מהר לאנד גייט הראשון, את המוצא שלהם הוא מכניס עם B שהגיע אחרי שלוש יחידות זמן, ואת A הוא כבר מכניס ממש קרוב למוצא, כי יש רק end gate אחד ממנו ועד למוצא, אז arrival time שלו הוא 4, arrival time של B היה 3 ועוד 1 זה 4, של שני אלה זה היה 1 ועוד 1 זה 2, כלומר שני אלה הגיעו בזמן 4, מתווסף להם 1, ובסך הכל הסיגנל שלי הגיע בזמן 5, אז שיפרתי את הטיימינג שלי. אז זה סוג של טרנספורם, קצת יותר מסובך, אבל סינתסייזרים יודעים להסתכל על זמן כאלה. אוקיי, אני יכול לעשות את אותו דבר עם הפאנאוט. בסדר? אז עכשיו שאני מסתכל על, על הדבר הזה, אז הפאת הכי גדול שלי זה 5, כי אני בא מפה, זה 1, זה עוד 1, וזה 3, אז לקח לי 5, אז זה הקריטיקל פאת שלי, אז אני יכול לעשות פה רידיזיין של הטרי שלי, מה אני אעשה? אני אבוא ואגיד, אוקיי, בואו נעיף את הבחור שכזה מהפאנאוט של הבאפר הזה, נוסיף אותו לבאפר השני, בגלל שהוספתי עוד עומס לבחורצ'יק הזה, עכשיו הוא יש לו דיליי יותר גדול שזה 2, אבל הורדתי את הדיליי של הבאפר הזה ויכולתי לדחוף את העומס הזה מפה, ולכן 1 ועוד 3 זה הגיע רק ל-4, ושיפרתי שוב פעם את ה-TPD שלי. Decomposition and swapping, אז שימו לב, אפשר לקחת complex gates, דברים עם fanning גדול, כמו דבר כזה שכנראה אי אפשר למפות אותו בלי קשר, אבל יש לי פאנינג גדול, אז אפשר לעשות אותו עם שני שלבים של 2 input gates ואחד 3 input gates, או אפשר לעשות אותו בכלל עם שלושה שלבים של 2 input gates, וכבר ראינו בלוג'יקל אפורט וכאלה שלעיתים דבר כזה זה מאוד נכון לעשות. אז זה סוג של טרנספורם שגם כן סינתסייזר עושה, והדבר האחרון פה זה שאני יכול להחליף פינים קומוטטיביים, כלומר, אם אני מסתכל עוד פעם על ה-arrival times, אני יכול לעשות sort של איזה פינים, כשהפינים האלה מקבילים, כדאי לעשות. אז יש לי איזשהו גרף כזה, סיגנל הזה הגיע ב-0, זה ב-1 וזה ב-2, יש לי פה arc מ-C למוצא שהוא לוקח שתי יחידות זמן, מ-B למוצא שלוקח יחידת זמן אחת, אז כשאני מסתכל על זה, ה-delay שלי הוא 2, ועוד arc הזה 2 זה 4, ועוד arc הזה 1, סך הכל לקח לי 5. על ידי זה שאני רק מחליף, שימו לב, כל הסיגנלים האלה הם בעצם זהים מבחינה לוגית, אז אם אני רק מחליף את הזמני הגעת, את מי מתחבר לאיזה ארק, אני שם את הסיגנל הזה שהגיע הכי מאוחר, אני מחבר אותו ל-C, ואז זה הגיע בזמן 2, ועבר פה עוד 1 זה 3, ובמסלול הכי גרוע זה הגיע בזמן 0, עבר 2, עבר 1, הכי גרוע 3, אז שיפרתי גם כן את המצב רק על ידי זה שהחלפתי איזה נט מחובר לאיזה פין בכניסה. ריטיימינג, זה נושא נורא חשוב וכדאי לכם להכיר אותו וכדאי לכם לראות מה קורה, כי זה באמת שינוי של המבנה קצת הלוגי של הדבר שלי. אז יש לי איזשהו מעגל כזה, איזושהי רשת, שיש לי פה שלושה פליפ-פלופים, אז יש פאץ שהולכים מפה לפה, ופאץ שהולכים מפה לפה, והם מקבלים קלוק שהסייקל טיים שלו 10, ומה אני רואה פה? הדילי פה זה 6, 4 ו-2, זאת אומרת זה לוקח 12, והשאלה היא איך אני יכול להגיע ל-10 ננוסקנד, ומה שיפה הוא שהסינתסייזר יכול לזהור שהמסלול שאחריו הוא יותר קצר, זה לקח רק 8, אז הוא מבין ב-re-timing מה שהוא יכול לעשות, הוא יכול לדחוף את האינברטר הזה פה למוצא, ואם הוא יעשה ככה וזה לא ישפיע על שום דבר לרעה, אז בעצם הזזתי את שתי יחידות זמן האלה לפה, עכשיו זה לקח 10, זה לקח 10, והצלחתי לעמוד בסייקל טיים 10. הדבר הזה נקרא re-timing. re-timing אומר בעצם שאני מזיז פליפ-פלופ, סייב ללוגיקה. מה שראינו פה זה מקרה נורא פשוט, כי היה פה רק מסלול אחד שעבר בתוך כל הדבר הזה, בדרך כלל זה עושה פאנאוט להמון, זה עושה פאנאוט להמון וזה הרבה יותר קשה, אבל הסינתסייזרים ופלייסנאוט וכו', הם מחפשים הזדמנויות לעשות את זה ואכן עושים דברים כאלה. אוקיי,
כנקודה אחרונה בעצם בהרצאה אנחנו נזכיר לרגע את מה שנקרא topographical synthesis. אז דיברנו בשיעור שעבר בעצם על מה שנקרא wire load model, שזה איזשהו ניחוש של מה שקורה מבחינת ה-wire delay בעקבות ה-fan out של כל שער. אז אם היה, יש לי טבלה כזאת, ואם שער מסוים דחף 20 fan out ואם אחד אחר דחף 10 fan out, אז ה-delay היה שונה בין שניהם, וזה היה לפי איזשהו מודל, עוד פעם שזה נלקח מטבלה סתמית כזאת ולא קשור למה שבאמת הולך בדיזיין. הם הגיעו למסקנה שהקורלציה בין ה-wire load models האלה לעולם האמיתי הוא פשוט נורא והיום, ולכן המציאו שיטה חדשה שנקראת topographical synthesis, או קיידנס קוראים לזה physical aware synthesis או physical layout estimation. וזה אומר שמה שאני בעצם עושה עכשיו, במקום לקחת את אותו wire load model, אני בא ואני מסתכל, אני עושה placement ראשוני כזה, אני לוקח את הלפים שלי, אני עושה placement, ואני מנחש לפי ה-congestion שאני מוצא סביב כל נט, מה באמת יהיה ה-wire load שיקרה שם, אם אני צריך לפזר את התאים שלי בצורה מספיקה כדי לעמוד ב-routing. אז זאת אומרת, זה גם לא מדויק, מה שאני עושה, הכלי סינתזה עושה placement ראשוני כזה, כדי לנסות להוציא עם ה-wire load האמיתי. יש אופציה אחרת, וזה כבר רואים פה, שאני יכול לבוא ולעשות placement אמיתי על floor plan אמיתי, ולהכניס לתוך הסינתסייזר floor plan אמיתי, או קובץ def, שזה קובץ שמתאר את ה-floor plan, או קובץ def שכולל גם את ה-placement, להכניס אותו לסינתסייזר, ולתת לו לשפר את הסינתזה, ולעשות את הסינתזה בהתאם לזה, וזה נותן לי קורלציה הרבה יותר אמיתית למה שקורה לי אחרי פלייסמנט. אז השיטה שבאמת עובדים היום, כמובן שיש עלות יותר גבוהה ללייסנסים וזה לוקח יותר זמן, זה להשתמש בטופוגרפיקל סינתיסיס, ואולי נעשה את זה בתרגול, בתרגיל היותר מאוחר שנעשה בקורס. אוקיי, אז רק מבחינת הרפרנסים, כמובן שרוב ברוטנבר עם הלוג'יק טו לייאאוט שלו, אני משתמש בשיעורים שלו לכל האלגוריתמים שאנחנו נדבר במהלך הקורס. יש קורס של איידסה שפשוט מעולה ומדבר על כל השיטות, ויש עוד כל מיני כמו ספר של רבי על אופרות דיזיין, ויש קורס של רועי שור שנתן באוניברסיטת בן גוריון, יש דברים שסינופסיס נותנים בחינם דרך האתר שלהם, אם יש כניסה לסינופסיס ועוד כל מיני...